בוקר טוב לכולם, צהריים טובים עוד מעט. אנחנו מתחילים סדרה של מספר מפגשים. הנושא הוא תולדות האנושות, היסטוריה, יעני, ואנחנו מתחילים עם הרצאה שבאה ובוחנת לפני שאנחנו נכנסים למצרים, ליוון, לכל אחד מהנושאים הספציפיים, האם בבסיס של הדברים יש דברים שאולי אנחנו לא יודעים, דברים שאולי אנחנו נעלמו מעינינו, לא הבנו אותם וכך הלאה, הפח השפעה של ההיסטוריה לצורך העניין. האם יש בתוך ההיסטוריה, מעבר לדברים, מצוות אנשים מלומדה שלמדנו בשיעורי היסטוריה וקראנו, יש גם עניינים אלוהיים, עניינים מיסטיים, עניינים חייזריים, או כל מיני סוג אחר של דברים שהם לא בגדר הטבע הרגיל שאותו אנחנו חוקרים. ויש המון המון הצבעות על אפשרויות כאלה. ננסה לעשות שני דברים. א', לעבור לפחות על העיקריים שבהם, ככה לאורך תולדות העולם, ולראות מה אנחנו לומדים מזה, וב', לנסות לגבש גם בסוף ההרצאה מסקנות, שאותן ניקח איתנו הלאה, לגבי מה יש, מה אין, מה ניתן ללמוד מהתולדות הללו, לגבי העל-טבעי, המעבר לטבעי. לי קוראים טל רשף, אני לשירותכם, ואני מתחיל עם משהו די עדכני, יחסית, אחר כך נעבור קצת יותר אחורה, 1947, במקום שנקרא רוזוול, מקום קטן במדבר ניו מקסיקו, דרום מערב ארצות הברית. חוואים, מתקשרים למשטרה ומודיעים, משהו פה נורא מוזר קורה. שמענו רעש בשמיים, משהו של נפילה, שריקה של נפילה, ואז רעש של התרסקות, יצאנו החוצה, אנחנו רואים שם בין הגבעות שרידים של איזה משהו מתכתי מפוזרים, ביניהם אנחנו רואים גם מה שנראה כמו גופות של אנשים. תגידו לנו מה קורה עם הדבר הזה. המשטרה נבהלת, מעבירה את זה למשרד ההגנה, שמעביר את זה לצבא, תוך פרק זמן קצר מאוד, מגיעים שם המון חיילים, המון, במשאיות, חוסמים, תזכרו, זה שנתיים אחרי מלחמת העולם השנייה, הם חוסמים את כל האזור, מקימים גדרות מסביב, מה הם עושים שם? לא יודעים, אבל הם עובדים יומיים ולילה, ומביאים שם זרקורים כדי שהם יוכלו לעבוד גם באמצע הלילה בחשיכה. 3 ימים, הם הופכים את כל האזור, שומעים שם רעש של אנשים, של מכונות, של כלי רכב. אחרי 3 ימים, הסיפור מסתיים, החיילים עוזבים, מפרקים את הגדרות, החוואים נכנסים פנימה, לא רק חוואים, גם עיתונאים, והם לא מוצאים כלום. שום דבר, האזור נקי, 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 כלום אין שם. פונים למשרד ההגנה, שואלים אותם מה זה? מה היה פה? אומרים לא היה כלום. פונים אל הצבא, מה היה שם ברוזוול, ומשרד ההגנה, איך קוראים לזה, הצבא אומר להם, לא היה כלום. אף אחד לא מאמין להם, העיתונאים באים ואומרים, המשרד ההגנה והצבא מטשטשים פה דברים שקרו, הגיעו חייזרים לכדור הארץ והם מסתירים את זה מאיתנו. אוקיי. וממשיכים לאורך השנים לפנות אל משרד הגנה, אל הצבא, לבקש עובדות, והם ממשיכים למלא פיהם מים, לא היה ולא נברא. אין לנו מושג על מה אתם מדברים, ואף אחד לא מאמין להם, והכל בסדר. עד שאחרי שנים עוברות, כלומר, על פי החוק האמריקאי, אם קל מאוד להוציא הודעה של חיסיון. זה דבר מאוד מאוד קל. דרך אגב, למי שלא שומע, תעלה את הווליום במחשב שלך. אני מפה לא יכול להעלות את הווליום. אז אבל באמת שומעים אותך חלש קצת, טל, אולי תתקרב קצת למחשב, אני לא יודע מה תעשה. אוקיי, התקרבתי הכי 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 שאני זה יכול. יותר טוב, יותר יותר מזה, טוב, כן, יותר טוב, כן. יותר מזה אני לא יכול. ועל פי החוק האמריקאי, אחרי 10 שנים צריך אינסטנציה יותר גבוהה שתאשר את החיסיון אחרי 20 וכך הלאה, וכעבור 50 שנה זה ימיו של הנשיא ג'ימי קרטר, זה כבר מגיע למצב שבו רק הנשיא יכול לאשר את המשך החיסיון, והנשיא מודיע לו, אין עוד המשך חיסיון, הוא פותח את הנתונים, וכולם צובעים על, על הבית הלבן ועל הפנטגון ועל הארכיונים, אבל ברגע יש משהו שקרה כמה שנים קודם. שימו לב, מ-1947, 50 שנה זה 1997, אבל שנתיים לפני כן, ב-1995,
הופיע פתאום איזשהו סרטון קצר של 1:20, שבו רואים אנשים עם חלוקים, מסתובבים כמו משהו שנראה כמו חדר ניתוח פחות או יותר, על השולחנות יש את מה שאתם רואים כרגע מולכם, אני אפילו לא מנסה לתאר את זה, והכותרת, רוזוול 1947. ומנסים גם כן לברר מה, מי מו, ושום, עד שאנחנו מגיעים ל-1997, ואז כבר לא נשאלת רק השאלה של ההתרסקות של מה שלא היה שם ברוזוול ב-47, אלא גם מה זה הסרטון הזה שיצא לאור. ומכיוון שכבר אין חיסיון, הפנטגון מוציא את הנתונים, והנתונים הם מאוד מעניינים. מה קורה? זאת הייתה שנה של המלחמה הקרה, והאמריקאים התחילו לעבוד על מטוס ה-U2, מי שמכיר, מטוס ביון שטס מאוד מאוד גבוה, שהסובייטים לא היו אמורים להפיל אותו. אבל הם רצו לפני כן לבחון את האפשרות שתיסע בגבהים כאלה. אז הם העלו לאוויר איזשהו סוג מיוחד של בלון ממולא בהליום, אם אני לא טועה, שהיה עשוי ממתכת כדי שהוא לא יתרסק בגבהים, ושהוא היה אמור לבדוק את הלחצים, ושמו שם גם בובות של בני אדם, ומכשירים לניטור וכך הלאה, רק שהייתה תקלה. המתכת לא הייתה מספיק חזקה, היא נמעכה, וכל הסיפור זה בכל שריקה גדולה נפל, התרסק על האדמה, בום גדול נשמע, הגופות התפזרו מסביב. ולא פרסמו את זה, מכיוון שזה היה מלחמה קרב, לא רצו שהסובייטים ידעו שהם עובדים על מערכות של טיסה בגבהים מאוד מאוד גבוהים. רצו להסתיר את העובדה הזאת. הבאים ואומרים להם, אוקיי, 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 בסדר, קיבלנו, אבל מה זה הסרטון הזה עם האנשים, עם החלוקים? ומשרד ההגנה אומר להם, חבר'ה, את זה אנחנו לא יודעים, זה לא קשור אלינו. עוברות שנים, ומדי פעם יש כאלה שלא מאמינים במשרד ההגנה, ועובדה, ראיתם סרטון, דברים כאלה, עד שבאיזשהו שלב, שנים לאחר מכן, מופיע איזשהו רופא, אם אני לא טועה, מאינדיאנפוליס, והוא אומר ככה בקצת מבוכה, תראו, היינו סטודנטים לרפואה, אני ועוד כמה חבר'ה שלי, החלטנו לעשות קטעים. לקחנו מצלמת חובבים 20 מילימטר, לקחנו חלוקים שאיתם אנחנו עבדנו כסטודנטים לרפואה, קנינו באיזושהי חנות בובות בצורה של חייזרים, וצילמנו איזה סרט, שמנו את הכותרת רוזוול 1947, והתפקענו מצחוק מלראות את כל התגובות. סיפור מעניין הסיפור הזה, כלומר, דרך אגב, יש כאלה שעד עכשיו בטוחים שמישהו מסתיר משהו, אבל כנראה שזה באמת כל הסיפור, וזה מראה לנו עד כמה אפשר בקלות להיכנס לפאניקה כשלא יודעים. למה לא יודעים? יש המון סיבות. במקרה הזה, בגלל שמשרד ההגנה לא רצה שהסובייטים ידעו על מה הוא עובד. אוקיי, במקרים אחרים אנחנו נגלה שהיו דברים אחרים, אבל במקרה הזה לפחות, לא יהיה סיפור גדול כמו שחשבו שיש. אבל ההיסטוריה נמשכת מהרגע שאדם התחיל לכתוב. מה זה היסטוריה? זה הסטורי, זה הסיפור של תולדות האדם. הסיפור הזה, אנשים עשו דברים כמובן לפני כן, אבל רק ברגע שאדם ממציא את הכתב ומתחיל לתעד את מה שהיה, רק אז מופיעה היסטוריה, רק אז מופיע סיפור, והסיפור הזה הוא מעלה המון המון פרטים, ואנחנו הצטברו לנו המון המון נתונים, ובתוכם גם תעלומות, ואני עכשיו אעבור איתכם על התעלומות הללו, עד שנגיע גם לרוזוול. והתעלומה הראשונה, אתם רואים אותה לפניכם? מול החופים של יפן, יותר נכון מול החופים של אחד האיים הכי דרומיים בארכיפלג הזה של יפן, מקום שנקרא יונגוני. יש את הסלע הענק הזה שאתם רואים, שבנוי כולו ממעברים, ויש בהם גם מדרגות וזוויות חדות, והבאתי לכם גם איזושהי תמונה של צוללן מול האתר התת-ימי הזה, כדי שתראו את הסדר גודל שבו מדובר. ולנוכח כל הריבועים הללו והזוויות החדות וכך הלאה, נדירים הם אנשים שבאים ואומרים, לא, זה תנועה של חול, של מי ים, של רעידות אדמה וכך הלאה, כל מיני דברים שהטבע חייב ליצור. רוב האנשים רואים את התמונה הזאת ואומרים, יש פה מעשה ידי אדם. אוקיי, בואו נראה ממתי מעשה ידי האדם הללו, זה מעניין. והולכים ובודקים, היו צריכים לעבוד מתחת למים, נכון?
מתי הייתה הפעם האחרונה שהאזור הזה היה חשוף לאוויר וניתן היה לעבוד עליו? מכיוון שלעבוד מתחת למים, היום, נכון, יש כל מיני חליפות צלילה ויש כלי עבודה מתחת למים, אבל לפני 100 שנה לא היו, שלא לדבר על לפני 5,000 שנה, לא היו. אז אני צריך לבדוק מתי האזור הזה נחשף לאוויר. באים הגיאולוגים ואומרים, תראה, הפעם האחרונה שהייתה תקופת קרח כל כך קרה, שקפאו כל כך הרבה מים, וירד עקב כך המפלס למים כל כך הרבה, הייתה לפני 13,000 שנה בקרוב, שזה 11,000 לפני הספירה. 11,000 לפני הספירה. אז מה, 11,000 לפני הספירה, היו אנשים שיכלו לגשת אל סלע ענק כזה, עם כלי עבודה, בצורה מאורגנת, המון אנשים, לסטט אותו, לחפור בו, לעשות לו מדרגות ומדפים וכל מה שאתם רואים לנגד עיניכם, לפני 13 שנה, 11 לפני הספירה. אנחנו לא יודעים על ציוויליזציה כזאת. לא ביפן, וגם לא בשום מקום אחר בעולם. אוקיי, זה לא המקום היחידי בעולם שבו זה קורה. יש מקום שנקרא גואנהקביבס, שנמצא באזור של הים הקריבי, בקצה של אחד האיים הגדולים שם, 650 מטר מתחת לפני הים. עומק עצום, דרך אגב, שבאיזשהו שלב איזושהי משלחת של סריקה תת-ימית, גילתה שם את מה שאתם רואים לנגד עיניכם. יש פה פירמידות, כמו שיש ביבשת, במקסיקו, במאיה וכך הלאה. יש פה בתים, יש פה חומות, יש פה מבנה של ממש. גם פה באים ובודקים, רק רגע, מתי יהיה אפשר להקים את זה? והם באים ואומרים, הפעם האחרונה שבו זה היה גלוי לעיני כל, בגלל שהמים ירדו מספיק, בכפוף גם כן לתנועות של האדמה וכך הלאה, שוב, בערך כמו ביונגוני, 11,000 לפני הספירה, לפני כ-13,000 שנה. ויש פה כמה דברים שאתם עושים את הדמיון. קודם כל, העובדה שיש פה פירמידות, כמו שיש במקסיקו ובגואטמלה. זה מעניין הסיפור הזה של ובית, העבודה הזאת באבן, זה אומר חברה, ציוויליזציה מאורגנת, עם יכולת של עבודה של הרבה אנשים ביחד, עם טכניקות, עם תכנון, ארכיטקטורה כזאת או אחרת, וכל זה לפני 13,000 שנה? בים הקריבי? אנחנו יודעים שם על משהו כזה? או ביפן? גם לא. משהו פה לא מסתדר עם ההיסטוריה שלימדו אותנו בבית הספר, ואז אני חוזר איתכם ככה יותר קרוב אלינו, אל המזרח התיכון, ומקום נקרא גובגליק טפה, שבדרום טורקיה, גבול סוריה, פלוס מינוס, ממש קרוב אלינו, מגלים לפני כמה שנים שרידים, הפעם זה כבר לא מתחת לים, אז אפשר לבדוק אותם בצורה יותר רצינית, יותר מעמיקה. מוצאים שם שרידים של מבנים שכוסו עם אלפי השנים שחלפו, באפר, בחול, באבק, אבל ברגע שחושפים את זה, מגלים שם מערך שלם של מבנה. מצד ימין למטה אתם יכולים לראות את הדגם של מה שגילו שם, שמעליו כנראה היה איזשהו גג שעשוי אולי מעץ, אפשר לשער. ושהיה כסוי כולו מאבן, בצורה ארכיטקטונית מאוד מסודרת, מאוד מתוכננת, עבודה של המון אנשים, המון חומר שנכנס לשם. דרך אגב, לא גמרו לחשוף את כל הגבעה, יש עוד דברים שם שמחכים לנו, וגם כאן, בודקים את זה, פה כבר יותר קל לבדוק, מכיוון שזה מעל לפני השטח, ולא מתחת לים, 10,000 לפני הספירה, פלוס, מינוס, ושזה אומר לפני 12,000 שנה. אתם זוכרים מה לימדו אותנו על תולדות המזרח התיכון? שהציוויליזציות הראשונות פה התחילו במצרים ובמסופוטמיה לפני 4,000 שנה, פלוס מינוס, 2,000 לפני הספירה. רגע, אבל זה אמור להיות 10,000 לפני הספירה. כלומר, יש פה מישהו מאורגן, ציוויליזציה, המוני אנשים, ארכיטקטורה, עבודה, איסוף חומר, להוביל אותו עד לשם, וכל זה 8,000 שנה יותר מוקדם ממה שלימדו אותנו בבית ספר. וזה מעלה שאלה מאוד מאוד גדולה. האם העולם הזה התחיל הרבה הרבה לפני שאנחנו יודעים, או אולי פשוט יש פה כמה סבבים. אנחנו חיים עכשיו סבב שבאמת התחיל לפני 4,000 שנה עם הציוויליזציות הכי מוקדמות, אבל היה לפני כן סבב אחר, שיצר כל מיני דברים מרשימים ביונגוני, בים הקריבי, בטורקיה, ונחרב. יכול להיות, אולי יש איזושהי המשכיות.
אולי אנחנו קשורים לזה? זה לא כל כך רחוק מחרן של אברהם אבינו, אפשר לתת לדמיון לעבוד בהקשר הזה מי שרוצה, אבל אנחנו נמצאים פה באיזושהי חידה, והעניין הוא שאין לנו שום דבר שיוכל לעזור לנו. זה מעלה שאלות לגבי מה שלמדנו בשיעורי היסטוריה בכיתה ח', שאלות מאוד רציניות, גם לגבי מה שלמדתי בתואר ראשון ותואר שני בהיסטוריה. לפחות לגבי התקופה העתיקה, יש המון המון סימני שאלה של זה, ופה אני עומד לאכזב אתכם, ואני מקווה שאני לא אמשיך לאכזב אתכם בהמשך, אבל אין תשובה. נכון לרגע זה, טובי ההיסטוריונים של העת העתיקה ושל הפרה-היסטוריה שוקדים על הנושא, ואף אחד מהם לא הצליח לגבש איזושהי תשובה משכנעת. יש השערות, אבל זה, זה לא משמעותי. ואנחנו נשארים עם התעלומה הזאת וזזים קדימה בזמן, ועכשיו אנחנו כבר מגיעים לתקופה של הציוויליזציות המתועדות. ואחת מהן היא מצרים, שאנחנו נדבר עליה בשבועות הקרובים, ושם מצרים הם תיעדו, בניגוד לגבי קליקטפה, ששם לא היה שום דבר כתוב, במצרים כן, היה להם כתב, והם כתב הירוגליפים, והם השאירו כתב על הקירות, חקוק, והם השאירו גם פפירוסים, וגם חקוק על עץ, ובאחד הכתבים, שזה בבית החיים, זה היה גנזך של הממלכה ששלטה במצרים, אז בגנזך של בית החיים מוצאים שם איזשהו פפירוס מפתיע, שנכתב 1500 שנה לפני הספירה, כלומר לפני 3500 שנה מהיום. והוא אומר שמה, שימו לב, בשעה השישית של היום, השעה השישית זה 6 שעות אחרי שהשמש זרחה, כלומר בשעת צהריים, בערך כמו עכשיו, פלוס מינוס, בשעה השישית של היום הבחינו סופרי בית החיים שטבעת של אש יורדת מן השמיים, גופה היה רוד אחד באורך, רוד זה בערך 6 מטר, ורוד אחד ברוחב, כלומר יש פה איזה טבעת אש ברוחב של כמה מטרים טובים, והוא מתאר איך היא משוטטת בשמיים ומצטרפת אליה עוד טבעת ועוד טבעת. יש עכשיו 3 טבעות שמשוטטות, ואנשים נכנסים לפאניקה. והכהנים הצעירים קוראים לכהנים הבכירים, ואלה מודיעים לפרעה, ופרעה נבהל, והוא מקריב קורבנות בשביל לפייס את האלים, כי בטח האלים זוהמים, ולא מי יודע מה הם הולכים לעשות עם הטבעות האלה עוד מעט, איזו שואה תבוא עליהם, הסיפור הזה מטייל שם לאורך כל היום, כנראה שהקורבנות עבדו. כנראה שהקורבנות עבדו, והם לקראת סוף היום, שימו לב, היה זה אחרי סעודת הערב, כאשר טבעות אש אלו עלו גבוה יותר בשמיים לכיוון דרום. ואז הן מפליגות דרומה ונעלמות מן הראייה. מה זה? כלומר, מכיוון שבתנ"ך לגבי מצרים יש לנו סיפור של עוד כל מיני ניסים אחרים, אז אפשר לנסות להצליב, אבל ממה שכתוב בספר שמות, עם 10 המכות, ועם ים סוף וכך הלאה, לא כתוב שום דבר על טבעות אש בשמיים, ולעומת זאת גם בכתבים המצרים לא כתוב שום דבר על הניסים שמופיעים בספר שמות, והדברים האלה לא מוצלבים. ומכיוון שהם לא מוצלבים, גם פה אנחנו נשארים עם השערות. מה באמת קרה שם? יש מי שיגיד, זה הזוהר הצפוני. כן, אבל הזוהר הצפוני זה באזור הארקטי. מרחק של אלפים רבים של קילומטרים משם, קרוב לקוטב, פה זה לא קרוב לקוטב. אוקיי, חלליות, אפשר להתחיל לנחש. אבל גם פה אנחנו נשארים עם שאלות יותר מאשר עם תשובות. ואז אנחנו מגיעים אל ספר התפרים. ספר הספרים, ספר יחזקאל, פרק א', הוא מתאר פה משהו מוזר ומושך תשומת לב. נפתחו השמיים, ואראה מראות אלוהים, ואראה, והנה רוח שערה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת, ונוגה לו סביב, ומתוכה כעין החשמל מתוך האש, ונוגה לאש, ומן האש יוצא ברק, ודמות על ראשי החיה, הרקיע. יש פה תיאור של מה שנקרא מעשה מרכבה. ופה גם יש משהו שמופיע רק פעם אחת בתנ"ך, תיאור מראה אלוהים. כמראה אבן ספיר, דמות כיסא, והדמות הכיסא, דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. והיו המון ויכוחים על זה לאורך השנים, בין אם זה בקרב יהודים, בקרב בני דתות אחרות, שהם החזיקו בתנ"ך, או בתקופתנו חוקרים. מה מתואר שם? יש את ההסבר אחד שבא ואומר, ליחזקאל ניתנה מתנה מיוחדת לראות את מראה פני אלוהים, למרות שנאמר לא רעני אדם וחי. ובכל זאת,
ויש אחרים שרואים את זה אחרת. פניתי בשעתו אל פרופסור קנה ורמן, שהיא המומחיות שלה, זה התקופה הזאת של גלות בבל, אישה דתייה, אורתודוקסית, ויחד עם זה ההסבר שלה היה מאוד ישיר. יחזקאל בן בוזי הוא בן למשפחת כהנים שמנהיג את הקהילה של בני ישראל בגלות בבל. והם מתקנאים בירושלמים שאצלהם היו מלכים והיו נביאים והייתה מלכות והיה בית מקדש. והוא צריך להעלות את תחושת הערך העצמי שלהם, ובגלל זה הוא מספר להם על חזון העצמות היבשות, ובגלל זה הוא מספר להם על מעשה מרכבה, כדי לבוא ולהגיד להם, חבר'ה, גם במקום הזה שאתם יושבים, בגלות בבל על נהר כבר, גם במקום זה יש ניסים והשכינה שורה, ואתם מכובדים לא פחות משל חבר בירושלים. זה ההסבר שהיא נותנת, הסבר, אם תרצו, סוציולוגי, אם תרצו, פסיכולוגי, לא הסבר טכנולוגי, מן הסתם. ולמי ששאל האם נעשו בדיקות של פחמן 14 לגבי מה שתיארתי, זה מאוד מאוד מוגבל. ומה שמתחת למים אי אפשר לעשות שום בדיקות. אתה תבדוק ואתה תגלה את החזזיות ואת העשב ים שיש שם. מה שיש בדרום טורקיה, כן, שם אפשר לעשות, עשו בדיקות, אבל ברגע שאתה בודק סלע, אתה מגלה את הגיל של הסלע. גיל של כמה מיליוני שנים, מיליארדי שנים. אתה לא מגלה את הגיל שבו סיטטו אותו. אתה מגלה את הגיל של מה שיש עליו, את הפטינה, את החזזית וכך הלאה. ועל סמך זה קבעו את התאריך שאני תיארתי מקודם, אבל זה נשאר תמיד בסימן שאלה. אולי יצרו, ואחר כך התחלפה הפטינה, הפטינה זה הציפוי, הכהה שיש על זה, התחלפה חזזית, ומה שאנחנו מוצאים עכשיו זה משהו יותר מאוחר. הכל יכול להיות, הכל יכול להיות. ואז מצטרפת אלינו אחת התעלומות הגדולות, המפורסמות ביותר. החל מהתקופה היוונית מופיע המסתורין שנקרא אטלנטיס. והסיפור של אטלנטיס מופיע עד היום, אנשים מתארים את הממלכה הזאת של אנשים מוארים ושל טכנולוגיות מתקדמות שהתקיימה בימי קדם. אם אתה בודק על מה הם מסתמכים, אתה מוצא ספרים, והספרים מצטטים ספרים שקדמו להם, ואחרים שקדמו להם, עד שאתה מגיע לכתב המקורי, שבו לראשונה מופיע התיאור של מקום שנקרא אטלנטיס. והכתבים הראשונים ביותר הם של אפלטון. אני מתנצל, זה יקרה עוד, אז אל תתרגשו. ואפלטון בשניים מהמחזות שלו הוא מתאר את הסיפור של אטלנטיס, עיר שנמצאת בממלכה יותר נכון, באזור של מיצרי גיברלטר של היום, שהיו שם באמת אנשים עם הרבה ידע והרבה חסד והרבה הבנה ומדעים ומעשים טובים, והם הצליחו מאוד, וזאת הייתה ממלכה בעלת שם גדול, והם נהיו יהירים. והיהירות, ההיבריס, זה אחד החטאים הגדולים ביותר של התקופה ההיא, התקופה של יוון העתיקה, ועקב העונש הזה, עקב כך שהם נהיו יותר ויותר יהירים, אז זהוס, מלך האלים, זעם עליהם, והוא שלח, כמו בסיפור של סדום ועמורה, אש וסערה, שהרסו את העיר הזאת, הטביעו אותה באדמה, ויותר לא ראו אותה. והסיפור הזה עובר מדור לדור, ונהיה פופולרי מדי פעם, חוזר שוב פעם לתודעה, רק ונשאלת השאלה, האם אטלנטיס הייתה או לא הייתה? ומי שהולך לבדוק את זה ובודק את הסיפור של אפלטון, הוא מגלה שם כמה פרטים. אפלטון מספר שהוא שמע על זה, הוא קרא על זה בכתבים של סולון, המייסד של העיר אתונה. שזאת אמירה מאוד מעניינת, כי יש לנו ביד את הכתבים של סולון. הוא השאיר אחריו כתבים, לא כתוב שם שום דבר על אטלנטיס. אבל הוא גם מתאר שסולון שמע על זה מאחד מחרטומי מצרים. אבל גם בכתבים של מצרים זה לא מופיע. יתרה מזאת, עיר כזאת מפוארת, גם דגולה ביותר והגדולה ביותר מכולם בתקופתה,
מן הסתם שלחה אוניות, יצרה מוצרים, אבל בשום מקום בעולם אתה לא מוצא אונייה שנבנתה ונשלחה על ידי אטלנטיס, או איזושהי אמפורה, או איזשהו שריד אחר מהתקופה הזאת, שמוטבע עליהם השם אטלנטיס. בשום מקום. גם גיאולוגים שבודקים את האזור של מיצרי גיברלטר לא מוצאים שם שום דבר. היו אחרים שבאו ואמרו, לא, הוא לא התכוון לאטלנטיס, למצרי גיברלטר. מחפשים גם מכל מיני מקומות אחרים, טענו שזה היה בקאדיס, טענו שזה היה בסנטוריני, בים השחור, וכך הלאה. שום דבר מהדברים הללו, שלחו משלחות, חיפשו, לא מצאו כלום, ואולי התשובה לכל זה נתן התלמיד של אפלטון, אריסטו. עכשיו באיזשהו שלב, אנשים התעניינו בשאלה הזאת כבר בתקופתו, שואלים אותו, מה הסיפור שמאחורי אטלנטיס? ואריסטו שהיה לקוני, הוא דיבר במעט מאוד מילים, הוא אומר, זה שיצר את אטלנטיס, הוא גם זה שהטביע אותה. ואתה יכול להבין האם הכוונה היא לזהוס מלך האלים, או שהכוונה היא לאפלטון, שבמשיכת קולמוס יצר את התרבות הזאת שלא הייתה ולא נבראה, ובמשיכת קלמוס גרם כמובן להרס שלה, ונראה שזה ההסבר שיש מאחורי זה. אז אם באים ומספרים לכם משהו על האנרגיות שעוברות מדור לדור, אז מימי אטלנטיס ועד ימינו וחוכמת הדורות, בסדר, אנשים צריכים להאמין בכל מיני דברים, אבל תחייכו ותזכרו שזו אמירה מאוד מעניינת על מקום שפשוט לא קיים בסופו של דבר. אבל אנחנו נמצאים ב-400 לפני הספירה, ואנחנו זזים קדימה. העולם העתיק מסתיים, ומופיעה התקופה של ימי הביניים. וימי הביניים באירופה היא תקופה שבה הדת, האמונה באל אחד, מנהלת את החיים. המרכזית כמובן זה הנצרות, ששולטת ברחבי אירופה, ואחר כך מתפצלת לאט לאט לכמה כנסיות שונות. מדרום לים התיכון, הדת המוסלמית, מימי מוחמד, משתלטת על האזור. באמצע של כל זה גם היהודים מסתובבים. אבל כל אחד מוגדר על ידי הדת שמאמינה באל אחד שבה הוא מאמין. ובאותה תקופה גם מופיעות התגלויות. אתם רואים פה את הוויטראז' של ההתגלות של מריה לכפריה בלורד, אבל כמו זה יש המונים, המונים, המונים בכל רחבי העולם המוכר לנו. אנשים רואים את המלך דוד ואת אליהו הנביא, את אנטוניוס הקדוש ואת מריה הקדושה, את מוחמד ואת הנסיך עלי. רואים כל מיני דמויות כאלה, ועושה רושם שהרבה הרבה דברים על טבעיים קורים שם, וכמובן שלא נשאר איזשהו שריד שיוכיח שבאמת הייתה התגלות. יש סיפור, מספרים שפה בכנסייה הזאת נכנסה נערה שנישאה לא מזמן ולא הצליחה להיכנס להיריון, ואז היא רואה את ישוע על הצלב, ומהידיים שלו, איפה שתקועים המסמרים, נוזל דם. והוא מרים את הראש שלו עם הכתר הקוצים, ואומר לה, ביתי, את תיכנסי להיריון. והוא חוזר ומשמיט את הראש שלו, והיא נבעלת ורצה, ופה שם מספרת לכולם, ומגיע כומר ומוודא שבאמת יש דם שם, ואחרי מספר שבועות היא באמת מוצאת את עצמה בהיריון. אוקיי? אבל זה לא משהו שאתה יכול לבדוק. אין משהו שאתה יכול להוכיח. מה אתה כן יכול לבדוק? מי ראה את מי? ואנחנו מגלים פה משהו מאוד מעניין. כל היהודים ראו דמויות יהודיות בעיקר מהתנ"ך. חלק מהם מתקופת המשנה. כלומר, היהודים ראו את אברהם אבינו, ראו את משה רבנו וכך הלאה. המוסלמים, אין מוסלמים שראו את משה רבנו ואת דוד המלך. יש מוסלמים שראו את מוחמד, יש מוסלמים שראו את הרון אל-רשיד. אבל, ויש את הנוצרים. אף אחד מהנוצרים לא ראה את מוחמד. למה? מוחמד לא רוצה לפגוש נוצרים? אף אחד מהנוצרים לא ראה גם את דוד המלך. למה? מה זה הגזענות הזאת? ואתה מגלה משהו מאוד מאוד פשוט. בתוך כל שפע ההתגלויות הללו, אנשים צפו וראו ונחשפו אל דמויות שעל ברכיהן הם גדלו. או במילים יותר פשוטות, אנשים ראו את מה או את מי שהם ציפו לראות. לא הייתה פה
מציאות שכופה את עצמה על האדם, שאנטוניוס הקדוש יורד משמיים, ואם הוא צריך לפגוש מוסלמי, הוא יפגוש מוסלמי. הוא לפגוש יהודי, הוא יפגוש יהודי. לא, אין פה מציאות שכופה עצמה על האדם. יש פה פסיכולוגיה שכופה את עצמה על המציאות. אנשים רואים את מה שהרגילו אותם לחשוב שהם צריכים לראות. בצורה מאוד מאוד שיטתית, מאוד חוזרת על עצמה, בלי שום יוצא מן הכלל. אבל התקופה הזאת של ימי הביניים מסתיימת. אנחנו מגיעים אל המאות 16-17, המאות של הגילויים הגדולים. קרוולות, אוניות מפרש אירופאיות, מפליגות, חוצות את הימים, מגיעות לים הקריבי, לצפון אמריקה, לדרום אמריקה, לכל מיני מקומות. אנשים מגיעים למקומות שהמפות שלהם לא כוללות אותם, לתופעות שהם לא ערוכים להם, ומי הם האנשים הללו? בדרך כלל באונייה כזאת, מהסוג שאתם רואים, או כמו, פחות או יותר כמו באוניות של כריסטופר קולומבוס, היו כמה עשרות מלאכים, שהם היו אנשים בורים לחלוטין, חסרי השכלה, חסרי ידיעת קרוא וכתוב. שהדבר המשכיל ביותר שהם שמעו זה את המיסה מהכומר ביום ראשון. לא יותר מזה. ועל גביהם יש את הרב החובל ואת הנווט. הם האינטלקטואלים של האונייה. ואונייה כזאת הייתה מפליגה בלילה, הרוחות היו נושאות אותה, ובראש התורן הגבוה ביותר היו שמים חבית הפוכה, ובתוכה היה עומד מלאך. כל פעם היה מלאך אחר שזה היה התור שלו, והוא היה עומד שם, והתפקיד שלו היה לצפות אם הם לא מתקרבים ליבשה, אם הם לא מתקרבים לסרטונות, מקומות שצריך להיזהר בהם. הוא היה נשאר ער בזמן שאחרים היו ישנים. ואז בבוקר הוא היה יורד למטה, והוא היה מספר להם סיפורי פלאות. הגענו למקום שיש בו ים בלי רוח, ויש שם אצות, משטחים עצומים של אצות. והאצות האלו שולחות ידיים ותופסות את האונייה ומנסה למשוך אותה אל תוך הים. ואז מתוך הים יוצאות אוניות. אוניות שטבעו, מלאכים שטבעו, שהפכו כבר להיות שלדים. מי שראה את שודדי הים הקריבי, סדרת הסרטים הזאת מבוססת בדיוק על הסיפורים הללו. מה שאתם רואים שם, הקפיטן עם הזקן בצורה של זרועות של תמנון, והאונייה שמפעילים אותה שלדים, של מלאכים שמתו, זה בדיוק הסיפורים שמגיעים שם, והדברים הללו מסתובבים באזור שנקרא ים סרגסו. ים סרגסו זה מקום באוקיינוס האטלנטי, בכניסה לים הקריבי, אזור של מים חמים על גבול האזור הטרופי, ששם באמת, מכיוון שהמים הם חמים, מתפתחות שם המון אצות, בכמויות פנטסטיות, דברים שבאירופה אתה אף פעם לא רואה, וזה נכון שלפעמים יש שם רגעים של היעדר רוח, בעיקר כשמתחילה להיווצר סופה. כשמתחילה להיווצר סופה יש לה עין, בעין הסופה אין תנודת אוויר. ואז באמת, בתוך האזור הזה של ים שקט, שאין בו תנודת אוויר, ושל כמויות עצומות של אצות, ומלאך חסר השכלה, שלא יודע קרוא וכתוב, שנמצא לבד בלילה, לבד, כל הלילה, והדמיון שלו רץ, ובבוקר הוא ממהר לספר לחבר'ה, צומחים הסיפורים הללו, והסיפורים האלה ימשיכו ללוות אותנו זמן רב. וסיפורים מהסוג הזה באיזשהו שלב משנים את המקור שלהם. אנחנו מגיעים אל התקופה המודרנית, הטכנולוגיה מופיעה גם האמונה בטכנולוגיה. אם לפני כן אנשים חיכו שקדושים ומלאכים והקדוש ברוך הוא יצילו אותם מכל פגע ויפתחו להם הזדמנויות, עכשיו יש כבר איזושהי ציפייה, מה שנקרא פוזיטיביזם. הפוזיטיביזם גורם לאנשים לצפות שהטכנולוגיה תגרום לדברים לקרות. ואז ב-1865 ז'ול ורן כותב את מסע אל הירח. מי שקרא את זה כשהוא היה בכיתה ו', כמוני, או מאוחר יותר H.G. ווילס כותב את מלחמת העולמות, שאחרי זה גם עשו מזה סרט, ועשו מזה מוזיקת רוק, וכך הלאה. והם מתחילים את הז'אנר הזה של המדע הבדיוני, שהולך ומתפתח עם השנים, והוא גורם לאנשים לחשוב בכיוון אחר. ובתוך כל הסיפור הזה, אי שם, במעמקי המאה ה-20,
אני מדבר איתכם על שנות ה-60, שימו לב, רצנו קדימה בזמן, מופיע ספר שנקרא משולש ברמודה. אני מניח שכל אחד שמע על משולש ברמודה. מי שכותב אותו זה אדם בשם צ'ארלס ברליץ. אני מניח ששם המשפחה שלו נשמע לכם מוכר. ברליץ זה בית הספר לספרות הבינלאומי שיש היום. הוא הנכד של זה שייסד את בית הספר הזה לספרות, והוא אוסף נתונים, והוא נתקל באיזושהי הגדרה של איזה מישהו שבא ואומר משהו מוזר קורה במשולש ברמודה. והוא ניגש לבדוק את זה, והוא אוסף נתונים על הדברים המוזרים הללו, ובספר הזה שבשנות ה-70 היה רב מכר בשבוע הספר הישראלי, הוא מתאר את הפרטים, ונוצרת היסטריה. היסטריה, מכיוון שהוא מתאר שם סיטואציה שבה מי שעובר דרך האזור הזה, בכניסה לים הקריבי, הספינה יכולה להיעלם, הספינה יכולה להתערף, יכולה להופיע במקום אחר, מטוסים, דברים מוזרים קוראים להם, לאנשים קוראים דברים מוזרים, מופיעים כל מיני איורים מהסוג שאתם רואים כאן, יש שם איזשהו חור שחור ואף אחד לא מבין מה קורה, ובתוך כל הסיפור הזה יש מקרים, וצריך להבין קצת, יש גיאוגרפיה מאחורי זה. כמו שאתם רואים פה, יש את האזור של המשולש הגדול, המקווקו והאדום, זה משולש ברמודה. ראש אחד שלו במיימי, ראש אחר בפוארטו ריקו, והראש השלישי באיי ברמודה, שעל שמם הוא נקרא. אזור ענק דרך אגב, שימו לב לגודל שלו, גודל עצום. בדרום הוא גובל באיי הבהאמאס, ואתם רואים את האובלי הזה שנמצא שם? האובלי הזה זה ים סרגסו, שעליו אני דיברתי, ואז כשהדברים מוזרים הללו משתלבים במקום שכבר היו עליו סיפורים, על ההולנדי המעופף ועל מלאכים שלדים ואוניות שצפות מהים, מסתורין מתלכד למסתורין, נוצר רעש בינלאומי סביב הנושא הזה, שמרעיד את העולם. אנשים בכל חבי העולם קונים את הספר, אותו צ'ארלס ברליץ חגג על זה, הרוויח קופון מאוד מאוד יפה, ויש שם המון המון סיפורים שגורמים לחרדה וגורמים לסקרנות. אחד הסיפורים היותר מוקדמים שיש שם מתייחס אל המרי סלסט. מרי זה מגיע ממריה, מריה הקדושה, סלסט זה תכלת. ומה שעומד שם זה איזושהי אונייה, אפשר להביא לכם שם אחר, והיא, אנחנו מדברים על המאה ה-19, המאה ה-19. האונייה הזאת הייתה מפליגה לאורך החופים של ארצות הברית. הלוך ושוב. הייתה מפליגה מאזור טקסס, מעמיסה שם כל מיני דברים, וכך הלאה, ובאיזשהו שלב שולחים אותה לאירופה, והיא מפליגה לאיטליה, וזהו, יותר לא שומעים ממנה, זה המאה ה-19, אין מכשירי קשר, ברגע שהיא נעלמת באופק, לא יודעים יותר מה קורה עם המרי סלסט הזאת, והיא נעלמת באופק, והפעם הבאה ששומעים עליה זה אחרי כמה שבועות, אונייה אחרת שמפליגה מול חופי פורטוגל, מזהה פתאום באמצע הלילה איזושהי אונייה, אוניית מפרשים, ושמתנדנדת, כאילו אף אחד לא נוהג אותה. אז הם צועקים להם, אין תשובה, מהבהבים להם עם פנס, אין תשובה, מנסים כל מיני שיטות, עד שבסוף מורידים סירת הצלה, וכמה מלאכים חותרים לשם, עולים על האונייה, אין שם אף אחד, אבל אין שם אף אחד. היה צריך להיות שם צוות שלם של אנשים, כלום. וגם זה לא, אין שם, לא מוצאים גופות, שלדים, סימנים של מהומה, של לחימה, שום דבר. פותחים את היומן של הקפטן, הקפטן היה פעמיים ביום מתעד מה קורה באונייה, כלום. יש איזשהו מועד שעד אליו הוא כותב את הדברים השגרתיים, מזג אוויר, התנהגות של מלאכים, עד שבאיזשהו שלב זה נפסק. ואין איזשהו המשך, ולא יודעים מה קרה, ולאן האנשים הללו הלכו, ומה קרה לאונייה. שום דבר לא ידוע מכל הדברים הללו, אבל זה נשאר שם, ובאיזשהו שלב מופיעה אונייה אחרת, עם איזשהו סיפור קצת שונה. גם האונייה הזאת מפליגה לאורך החופים של ארצות הברית, והאונייה הזאת היא הייתה מכלית, אתם רואים את התמונה הזאת, אנחנו כבר במאה ה-20, מכלית. המכלית הזאת עמוסה בנפט מטקסס, מהבארות נפט בטקסס, ומובילה את זה לכיוון החופים המזרחיים של ארצות הברית.
רק שבאיזשהו שלב יש לה מזל רע. פשוט יש לה מזל רע, היא מסתבכת ברשתות של דייג, יש שם תקלות פנימיות, יום אחד הרב חובל מסתגר בחדר שלו ויורה בעצמו למוות. כל מיני דברים, אנשים באים ואומרים, שנייה, רגע, האונייה הזאת רדופת שדים, אי אפשר להפליג בה. מה עושים? קודם כל, בוא נשנה את השם שלה, זה תמיד עוזר. במקום השם הקודם שהיה לה, בוא נקרא לה מרין סולפור קווין. קווין זה מלכה, יפה. מרין, ימי של הים. סולפור זה גופרית, מכיוון שבמקום שהיא תוביל נפט, החליטו היא תוביל גופרית. עוד משהו שצריך להוביל. אוקיי, אז עכשיו עם מטען חדש, עשו לה גם שינויים פנימיים, בשביל שאפשר יהיה להעמיס בזה גופרית, עם מטען חדש, עם מבנה חדש, עם שם חדש, הכל יהיה בסדר. ואז הם מפליגים, שוב מטקסס, איפה שקוראים את הגופרית באותה תקופה, מפליגים לאורך החופים של דרום ארצות הברית, נכנסים למשולש ברמודה מול האזורים, מול מיאמי. שם אתם זוכרים את המשולש הגדול, נכנסים לתוך משולש ברמודה, ושם זה כבר תקופה מודרנית, אתם רואים יש לנו פה תמונות, ויש גם מכשירי קשר, וכל חצי שעה היא שולחת אות שהם בחיים, עוברים את מיאמי, מפליגים קצת פנימה, וזהו, אין קשר, לא מודיעים כלום. ושולחים לה הודעות, הלו, מרין סולפור קווין, מה קורה? אין תשובה. מעלים, שולחים לשם אוניות, הן לא מוצאות כלום. מעלים מטוס, המטוס בא ואומר, אין פה שום דבר, אין, זה אונייה ענקית, היא לא יכולה להיעלם. לא רק שהיא לא יכולה להיעלם, אפילו אם היא הייתה טובעת, היה נוצר איזשהו כתם שמן שהיינו רואים אותו. שום דבר. כמה שבועות אחרי זה מוצאים על החופים של פלורידה את מה שאתם רואים מצד שמאל למטה, שזה חגורות הצלה עם השם מרין סולפור קווין. זה הדבר היחידי שיש. מה זה? מי יכל להעלים אונייה שלמה? ואם הוא יכול להעלים אונייה שלמה, מה עוד הוא יכול להעלים? רעש עצום, ודי באותה תקופה גם מופיע, זה התקופה של אחרי מלחמת העולם השנייה, מופיע גם הסיפור של להק 19. הימים, ימי אחרי מלחמת העולם השנייה כאמור, והאמריקאים התחילה את תקופת המלחמה הקרה, שולחים סיורים להקים של מטוסים קלים שיפטרלו לאורך החופים. אחד מהם זה להק 19, הוא מפטרל לאורך החופים של פלורידה, בואכה משולש ברמודה, והם, היה צריך לעמוד, והם, יש שם חיילים, טייסים, הטייסים הללו הם יוצאי מלחמת העולם השנייה, מנוסים, בראשם קצין, והם מפטרלים שם, ובאיזשהו שלב הם מדווחים דברים מוזרים. הם אומרים, אנחנו לא יודעים איפה השמיים ואיפה המים. הכל ירוק, למעלה ירוק, למטה ירוק, הדברים מוזרים. שואלים אותם מה הגירוסקופ אומר. הוא מסתובב כמו משוגע, הוא לא מראה כלום. המצפן מסתובב כמו משוגע, לא מראה כלום. אנחנו לא יודעים מה קורה שם. ומנסים לתת להם הנחיות איך לצאת מהאזור הזה, כי לא יודעים בכלל איפה הם נמצאים, עד שבאיזשהו שלב הקשר נותק. זהו. אין יותר אף אחד. לא מוצאים את המטוסים, לא מוצאים סימנים, לא מוצאים איש, לא מוצאים כלום. יש פה הצטברות של דברים, והספר הזה יוצר איזושהי היסטריה גדולה, והמון אנשים מחפשים כל מיני הסברים לדברים הללו, ואחד הדברים, פתאום מופיעה נקודה יהודית, איזשהו תלמיד ישיבה מירושלים, בא ואומר, רבותיי, היי, לא להיבהל, הדברים הללו מופיעים במקורות. ובמסכת ברכות, בגמרא, כתוב, ים אוקיינוס יש בו מקומות שאינו מקבל ברזל, ומחברים לוחי הספינה על ידי חבלים ועקלים, שתוכבים בנקבה ותוקעים אותו בדוחק לפי שהם גסים כמידת הנקב. מה זה אומר? שהגמרא מספר לנו שיש מקומות שאסור באוניות לשים חלקים מברזל. ולכן במקום להשתמש בחלקים מברזל, משתמשים בכל מיני תריזים מעץ שתוקעים אותם במקומות צרים ומתרחבים שם וכך הלאה. מוזר, ורבי שמואל שטרשון, הרשש, אומר, תבינו, אינו מקבל ברזל, והוא מפני שנמצאים שם בכרית הים, אבני מגנט, אשר טבעם למשוך הברזל אליהם. זאת אומרת שאם אתה שולח לשם מטוסים שיש בהם חלקי ברזל, הם יפלו.
הם יישאבו על ידי המגנט הזה. עם האוניות, אותו דבר. בוא תבין, זה כבר מופיע גמרא הדברים האלה, לא צריך לעשות יום לימודים ארוך. הסיפור מאוד מעניין, מאוד מקורי, אני חייב להגיד. כמובן שהוא לא מחזיק מים, מכיוון שהמגנט הכי חזק בעולם, אם הוא נמצא במעמקי הים, לא ימשוך לשם מטוס שטס בגובה של כמה מאות מטרים. אפילו לא אונייה שצף על פני הים, הוא לא הצליח למשוך. אבל שאפו, באמת סיפור מקורי, אין מה להגיד. ובאיזשהו שלב, עוזר ספרן מאוניברסיטה בארצות הברית, שם לב למשהו מוזר, המון סטודנטים באים אליו עם שאלות של נוגעות לאיזשהו משולש ברמודה. והוא לא מבין מה העניין ומה הם רוצים ממנו, אז הוא הולך לחקור, והוא חוקר בנוקדנות ובשקדנות, והוא מגיע למסקנות והוא מפרסם אותם בספר. והספר נקרא The Bermuda Triangle Mystery Solved, זאת אומרת, תעלומת משולש ברמודה נפתרת. אוקיי, עכשיו שימו לב מה הוא מספר לנו. קודם כל הוא אומר, על מה אנחנו מדברים? משולש ברמודה, איפה זה? זה בואכה הים הקריבי, נכון? זה אזור של סופות טרופיות. מה זה השקט שלפני הסערה? זה בגלל שנוצר שם איזשהו הוריקן או סופה טרופית אחרת. באזור של סופות טרופיות יכולים לקרות כל מיני דברים לאוניות ולמטוסים שעוברים שם. וברור שזה יקרה, זה לא ישאיר לא שרידים וגם לא כתמי שמן. קודם כל בוא נבין את הדברים הללו. דבר שני, צריך להבין שהאזור הזה, שהוא בין החוף המזרחי של ארצות הברית לבין החוף המערבי של אירופה, זה אחד מאזורי התעבורה הכי עמוסים בעולם כולו. אז טבעי שמדי פעם יש התנגשויות, יש תאונות, דברים קורים בגלל העומס המאוד מאוד גדול. וחוץ מזה הוא גם הולך ועושה מפה. הוא אוסף בתקופות של חצי שנה, חצי שנה, חצי שנה, נתונים על כמה מטוסים נעלמו, כמה אוניות נעלמו, כמה אוניות טבעו. דרך אגב, הייתה גם פינה ישראלית, האוניית המצדה, ממי שמכיר, והוא הולך ובודק. והוא בודק האם היו יותר מקרים כאלה במשולש ברמודה או באזור אחר. וכמו שאתם רואים באחת מהמפות שהוא מפרסם, אתם רואים אותה כרגע מולכם, לא, במשולש עצמו אין הצטברות גדולה יותר מאשר באזורים אחרים. כלומר, גם סופות טרפיות, גם עומס תחבורה וגם תכלס, אין פה יותר מאשר בכל מקום אחר. אבל הוא הולך לבדוק גם את המקרים עצמם, והוא מוצא, איך להגיד בעדינות, שצ'ארלס ברליץ שכח לספר לנו כמה פרטים. קחו למשל את המרין סולפור קווין. מסתבר שזה היה איזשהו דגם של מכלית שתוכנן לא טוב. יש את הקוער, זה המוט פלדה הארוך לאורך התחתית של האונייה, שמחזיק את החוזק שלה, שמונע אותה מלהתבקע. הוא כנראה לא היה מספיק חזק, וכמו שאתם רואים בתמונות, היו אוניות החיות שלה, שפשוט התבקעו תוך כדי הפלגה. עכשיו, מה קורה עם אונייה, כמו המרין סולפור קווין, שעמוסה בגופרית, תזכרו, גופרית, שתוך כדי הפלגה במשולש ברמודה, הכוח שלה שיש עליו עומס ועומס ועוד באיזשהו שלב מתבקע, העולה ענן עצום של גופרית, כל מה שאתה צריך באותו רגע, זה מלאך אחד שיעשן סיגריה על הסיפון. מי שיעבור שם אחרי 3 שניות, לא ימצא כלום. לא אונייה, לא מלאכים, לא כתם שמן. אם לא מלאך שמעשן סיגריה, אז טבח שבדיוק מתחיל להכין ארוחת צהריים. שכחו לספר לנו את הדברים הללו. יש למשל גם את העניין של להק 19. מסתבר שזה באמת היה בתקופה של מלחמת העולם השנייה, אבל הטייסים לא היו בוגרי קרבות טייסים מנוסים. לא. זה היה טירונים של חיל האוויר האמריקאי. ילדים בני 19 שעדיין לא צברו ניסיון, והיה צריך להיות בראשם קצין. אבל הקצין קיבל קלקול קיבה, ושמו את אחד הטירונים שיחליף אותו. והחבר'ה הלא מנוסים הללו טסים ונכנסים, עוד דבר שהוא שכח לספר לנו, לסופה טרופית שחלפה באזור הזה באותו יום. וכמובן, כשאתה נמצא בסופה טרופית שמסתובבת סביבך במהירות של מאות מייל לשעה, ומעלה מים מהאוקיינוס, אתה לא יודע איפה למעלה ואיפה למטה, הכל ירוק, הכל מסתובב, ברור שהמצפן יסתובב כמו משוגע, מכיוון שהמגנטיות גם היא מתערבבת,
ומסכנים החיילים הללו. זמן לא רב אחרי זה, פשוט הסופה שברה להם את הכנפיים ושלחה אותם אל מעמקי הים. כלומר, זה לא רק שהוא אסף בצורה מאוד מאוד מגמתית כל מיני דברים, אלא שהוא שכח לספר לנו כל מיני דברים. כלומר, יש פה בפירוש מעשה של שרלטנות. משולש ברמודה, הנה, אחרי שפוצצתי את הבלון של אטלנטיס, אז בוא ניגש אל הבלון השני. משולש ברמודה לא היה ולא נברא. פשוט לא היה ולא נברא. היה פה משחק בנתונים כדי להציג את זה כאילו קוראים שם דברים גדולים, כאשר למעשה יש שם סופות טרופיות, יש שם עומס תחבורה, אין שם ריבוי תאונות, יש למשל בכל מקום אחר, ויש גם הסברים שגם אותם צריך לקחת בחשבון, והם לא נלקחו בחשבון. אז זה באשר למשולש ברמודה, אבל יש פה איזושהי תופעה מאחורי הדברים הללו. שימו לב, גילינו שיש איזשהם מגמות, יהודים רואים דמויות יהודיות וכך הלאה, נוצרים רואים דמויות נוצריות, אבל מתי אנשים בתקופה המודרנית פוגשים חייזרים? קודם כל, חייזרים לא ראינו לפני התקופה המודרנית. למה בתקופה המודרנית כן? קל לענות על זה, תקופה של טכנולוגיה, תקופה של סיפורי מדע בדיוני, אבל מישהו הולך ובודק משהו אחר. מהם השעות שבהם אנשים מדווחים על חייזרים למשטרה המקומית? ומוצאים שבתקופה, בזמן שבו אנשים עובדים, אף אחד לא מדווח, כמעט אף אחד לא מדווח על חייזרים. בזמן שבו אנשים אמורים ללכת לישון, גם לא מוצאים. מתי כן? בזמן שבו האמריקאי הממוצע הולך לפאב ושותה בירה, או וויסקי. אז הוא רואה חייזרים. דרך אגב, עבודה זה לא רק עבודה במשרד, שאתה אומר אנשים לא רואים מה קורה בחוץ. לא, זה יכול להיות גם עבודה בכביש, עבודה על עמוד טלפון וכך הלאה. לא רואים חייזרים. חייזרים רואים רק אחרי שהולכים לפאב ושותים בירה. יכול להיות שגם הסיפור הזה הוא חלק מהנושא, אבל הפסיכולוגיה שמאחורי לראות את הבלתי טבעי, היא פוגשת אותנו גם בהקשר של יפן. אתם זוכרים את הסיפור של פוקושימה, עם הצונאמי שהרס את המערכת הגרעינית שם? מה שקרה אחרי המקרה הזה, זה שהמון אנשים דיווחו שהם הולכים ברחובות של סנדאי, היישוב שנחרב, והם פוגשים שם קרובי משפחה שלהם שמתו, הם פוגשים שם חברים שלהם שמתו. למה הם פוגשים אותם ואנחנו, כשיש לנו אסונות, אנחנו לא פוגשים אנשים כאלה? כי התרבות היפנית מספרת את הסיפור של הקאמי, הסיפור של הרוח שחוזרת לעשות תיקון במקום שממנו היא נלקחה. מי שמצפה לאנשים שיחזרו לעשות תיקון, רואה אנשים שחזרו לעשות תיקון. מי שלא מצפה לראות אנשים שעשו תיקון, לא חוזר לפגוש אנשים שעשו תיקון. והחבר'ה הללו באו ככה ללוות למנוחתם האחרונה את האנשים שמתו, כדי שהם לא יחזרו בצורה של קאמי. אני מאוד מאוד מבין אותם. זה יכול להיות חוויה מאוד מאוד מזעזעת. והדברים לא נעלמים. יש המון המון תעלומות, יש את היטי מההימאליה, הדמות הזאת של איזה מין קוף ענק שמסתובב שם מזה מאות, אולי אלפי שנים, עד שבאיזשהו שלב מומחים מהרווארד שומעים שבאיזשהו מנזר בודהיסטי יש שריד מפרווה של היטי, נקרא גם The Abominable of the Himalaya. והם הולכים שם, הם מגלים ברשות, הם מקבלים איזושהי דוגמה, לוקחים את זה לבדיקה, והתוצאה היא ברורה מאוד, אלה שרידים של פרווה של עז הרים. הופ, עוד בלון התפוצץ. יש את הסיפור של ביגפוט בדרום מזרח ארצות הברית, שמסתובב ביערות, בביצות וכך הלאה. באיזשהו שלב אפילו מופיע איזשהו סרטון, אם תרצו תעשו חיפוש ביגפוט ביוטיוב, אתם תמצאו אותו, סרטון די קצר, שעשו לו איזה בדיקות ואמרו, תראו, קודם כל זה בן אדם. גובה של בן אדם, צורת הליכה של בן אדם. דבר שני, הבן אדם הזה לבוש בצורה של קוף גדול, אפשר לראות אפילו שהתחפושת הזאת קצת קטנה עליו, והרגליים שלו כל הזמן מתנגשות בבד. זה לא מאפשר לו ללכת כמו שנוח. אוקיי, עוד בלון שהתפוצץ, ויש את התעלומה הגדולה מכולם, המפלצת מלוך נס. סיפור שהתחיל עוד בסוף המאה ה-19 עם משפחה אנגלית שהגיעה לשם וסיפרה שהיא ראתה איזושהי חיה ענקית, ארוכה, חוצה את הדרך שלהם והולכת לעבר האגם. ורק היו דיווחים נוספים, ובאיזשהו שלב גם היו כמה סטודנטים שצילמו את התמונה הזאת. עד היום נשלחו שם משלחות, הכניסו שם צוללות, מה שאתם רק רוצים.
כלום. לא הצליחו לגלות שום דבר שמעיד על זה שיש שם צוללת, או הסבר איך מפלצת כזאת יכולה לשרוד שם. באיזשהו שלב, כשהגענו לתקופה המודרנית, כבר יש את האפשרות לעשות ניתוח תמונה, ומופיע מומחה לתמונות, ובעבר, תסתכלו טוב על התמונה הזאת, תסתכלו טוב על האדוות שמסביב. הדמות של הלוכנס הזאת יותר גדולה מאשר האדוות שמסביב, זאת אומרת שהגודל שלה היא יותר גדולה בקצת מהאדוות שמסביב, זאת אומרת שהגודל שלה זה בערך 20 סנטימטר. זה בדיוק הגודל של חתיכת פלסטיק ששמו בתוך המים בשביל לצלם את התמונה הזאת, זה בלוף. ומה בקשר למשפחה האנגלית בסוף המאה ה-19? הם כבר לא איתנו, ככה שהם לא יכולים לענות על השאלות, אבל רוב הסיכויים שמה שהם ראו זה שרשרת של ברווזים, שבראשם אימא ברווזה יותר גדולה, כי זו צורת ההתנהלות של משפחות של ברווזים, שממהרים לעבר המים, כי הופיעו שם אנשים שמפחידים אותם, ומכיוון שזה היה עבר במהירות, ואולי תנאי הראות באותו יום לא היו טובים, ואולי יש שם ערפל, מרחוק זה נראה כמו איזושהי חיה גדולה, שיש לה ראש גדול בהתחלה. אבל הצליחו להפריך את התמונה הזאת, את כל השאר צריך לחכות ולראות. עד היום עשו בדיקות מאוד מאוד מסודרות, ולא מצאו דבר וחצי דבר באגם לוכנס. אז בואו ננסה קצת לסכם את הדברים. הבנו כבר שאנשים רואים את מה שמצפים לראות. מלאכים בורים רואים מפלצות. יפנים רואים קאמי של אנשים. אנשים מודרניים רואים חייזרים. ואנשים דתיים, מאמינים, רואים דמויות מהדת שלהם, אבל לא מדמויות אחרות. זאת אומרת שיש פה איזשהו עניין בכל ההתגלויות הללו של לראות את מה שאתה מצפה לראות. לא תצפה? לא תראה. זה משליך על הרבה דברים, אבל חוץ מזה גם יש את העניין של שרלטנות. פה ושם יש מקרה של אנשים שכנראה פיברקו את מה שהם סיפרו. הנביא יחזקאל כנראה כתב מלחי רוחו, כי הייתה לו איזושהי מטרה. אולי זאת מטרה ראויה, בהחלט יכול להיות, אבל עדיין זה פיברוק. וכך גם אפלטון גם כן, אולי הייתה לו איזושהי מטרה מאוד מאוד ראויה, אבל הוא פיברק את הסיפור של אטלנטיס, ואת זה אנחנו צריכים להבין בתוך כל הדברים הללו, אבל ויש, צריך גם להבדיל בין דברים שעדיין לא הוסברו מבחינה מדעית, כמו למשל הציורי הקרקע בנאסקה, או דברים אחרים, לבין דברים שמנוגדים להיגיון, ומנוגדים למדע. יש דברים שפשוט עדיין לא, אין לנו את ההסבר המדויק עליהם. איך האנשים של האינקה הצליחו ליצור אבנים בגודל של טונות שנצמדות אחת לשנייה בלי רווח, בצורה מאוד מדויקת? לא ידוע לנו. זה שלא ידוע לנו, זה לא אומר שיש פה איזה משהו על-טבעי. זה אומר שפשוט אין לנו הסבר. ההרצאה שלנו מתייחסת לדברים שעל פניו נראים כמו על-טבעי. ואנחנו רואים שיש מקרים של שרלטנות, ואנחנו רואים שיש מקרים של לראות את מה שאני מצפה לראות, ויש גם משהו יותר עמוק בדברים הללו. יש דברים שאנחנו לא יודעים. אתם יודעים שאתם עכשיו מול המחשב, צופים בהרצאה. אף אחד לא... אתם לא מאמינים שאתם צופים בהרצאה. אתם יודעים שאתם צופים בהרצאה. יש דברים שאנחנו יודעים. אתם יודעים שאתם יושבים על כיסא. אתם לא מאמינים שאתם יושבים על כיסא. עכשיו, יש דברים שאנחנו מקבלים כנכונים, למרות שאין לנו הוכחה לכך שהם נכונים. לדברים הללו קוראים אמונה. אם אני מקבל את זה שיש חייזרים, זה לא בגלל שאין הוכחות לכך שיש חייזרים, אני מאמין. אם אני מקבל את זה שיש עדים ורוחות, אני מאמין. אם אני מקבל את זה שיש אלוהים, גם לזה אין הוכחה, אני מאמין. יש ידיעה ויש אמונה. אני לא בא להגיד שאמונה זה לא לגיטימי, זה לגיטימי, אבל תזכרו שידיעה זה עניין של עובדות. אמונה זה עניין של פסיכולוגיה. צריך להבדיק בין שני הדברים הללו, ויש דברים שאנחנו יודעים, ויש דברים שאנחנו מאמינים בהם. למה אנחנו מאמינים בהם? כי יש לנו צרכים רגשיים. אנחנו צריכים להאמין שזה אמיתי, ומתוך זה נכנסות מה שנקרא אמונות עממיות, אמונות תפלות. מתוך זה גם נכנסים שרלטנים שיודעים לנצל את זה. לא כולם שרלטנים. לא, יש אנשים שעושים את זה בתום לבב. אבל צריך לקחת את זה בחשבון, וזה גם משאיר לנו איזשהו סיפור שאנחנו צריכים לדעת, ואנחנו צריכים לזכור אותו. אנחנו צריכים לדעת
לדעת זה דבר שדורש עובדות, זה לא אמונה, אמונה זה משהו אחר. אם אני רוצה לדעת אם זה נכון או לא נכון, צריך לחפש עובדות, להקשיב למומחים, פוליטיקאים זה לא מומחים, עיתונאים זה לא מומחים, מי שיש לו אינטרס הוא לא מומחה. אנחנו עכשיו, אחרי ההרצאה הזאת, יוצאים בחזרה אל החיים עצמם, ואתם יודעים, אפילו בתוך הסיפור של הביצה שלנו, של מדינת ישראל, נשאלת השאלה, מה נכון? ומה לא נכון. אנחנו רוצים ידיעה, אנחנו לא רוצים בדרך כלל אמונה, בהקשר הזה לפחות. והבאתי לכם פה איזושהי גלריה של אנשים שהם מומחים בלמכור לנו את מרכולתם. חלקם פוליטיקאים מכל מיני מפלגות, חלקם עיתונאים מכל מיני כיוונים של עיתונאות. דבר אחד משותף להם, הם רוצים לשכנע אותנו שמה שהם אומרים הוא נכון. ויש להם כלים בשביל לעשות את זה. ואנחנו צריכים להיזהר מהכלים הללו ולזכור שלעיתונאי ולפוליטיקאי יש אינטרס. ואם אני רוצה לדעת מה נכון ומה לא נכון, תזכרו את מה שתיארתי לפני כן. אנחנו מלאים בכל מיני סיפורים של מה היה ומה לא היה, ואנחנו רואים שיש פה הרבה אנשים שמאמינים מה שהם רוצים להאמין. אנחנו רואים שיש פה גם הרבה מקרים של שרלטנות, ואנחנו צריכים לזכור את הדברים הללו ולקחת את זה לתשומת ליבנו בסופו של דבר. אז אנחנו נסיים כרגע, ואני פותח עכשיו אה, את המיקרופון, אם מי שרוצה יכול אה, הנה, פתחתי, מי שרוצה יכול לפתוח את המיקרופון, ואם יש שאלות, היו שאלות כתובות, אני פשוט לא הספקתי לענות. ומישהו פה כותב, המצב נהיה קשה יותר עם ה-AI, נכון, ה-AI משכנע אותנו יותר טוב. זה נראה אמיתי, כי זה בנוי על סמך אמיתי, זה עושה קופי של אמיתי. בהחלט כן. ויש גם בתוך כל זה את העובדה שהמדע מגלה, וכתב את זה מישהו והוא כתב נכון, הוא כתב שהמדע מגלה דברים חדשים, ואז זה מאפשר לאנשים להטיל ספק. רק שנייה, אם פעם חשבנו ככה והיום אנחנו מבינים שזה אחרת, אז אולי גם כל השאר זה לא נכון, אז אולי מה סיפרו לנו על שדים ורוחות או על חייזרים או על אלוהים, אולי גם זה נכון. אז אוקיי. אנחנו באמת נמצאים באיזשהו מקום שצריך להפעיל הרבה שיקול דעת. אני מקווה שנתתי כמה כלים כדי לעשות את זה. בבקשה.